אמא, מה עשית? את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? אני לא מכיר את האפס הזה שקורא לעצמו אבא. אתם עוד מאמינים לשטויות שלו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? בבקשה, אל תעשה לי פרצופים. אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. כרטיסי טיסה לפרי, ואוצ'ר למלון בשאנזליזה. פה תלו בגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. הכי טוב שאני אתאבד עכשיו, אז זהו. לאן? תדבר עם אבא שלך. אם את לא בית, ישר קוטטה, אני חותך לך את הצורה. שלום. שלום. למה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? כמה אני רוצה לדעת? מי אבא שלכם? צריך לזוות את עצמי לדעת שאני לא חולם. אך, די. בונז'ור. הוא היה ערבי? שכחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן. כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. C'est une histoire d'amour triste. Et maman, c'est... Attends, t'es chaliotée, va-t-il pas chaloter. N'y remets le fachot.